טוב רבותיי, תודה רבה לכולם ותודה רבה לכל מי שנשאר. אם אני אקצר מאוד, אבטר על הדברים שתכננתי ורק אתרחס בצורה טלגרפית לנושא ולאחר מכן דברי סיכום קצרים. ההרצאה של, או הדברים של הנשיא ברק בעצם דיברו על המתח בין הפילוסופיה לבין המשפט. והנושא של מדינה יהודית ודמוקרטית היה מאוד חשוב ליעקב ויינרוט זיכרונו לברכה. זה היה בער בנפשו. אני זוכר שכשהגעתי לראיון לעבודה במשרד של ויינרוט, אני כבר באתי לראיון בעבודה, והתכוונתי לדבר על תנאי שכר וכל מיני דברים כאלה, באתי לשיחה, ושעה שלמה הוא דיבר איתי על יהודית ודמוקרטית. יהודית דמוקרטית, ואיך רולס מתייחס ליהודית דמוקרטית, ואיך ההלכה מתייחסת ליהודית דמוקרטית, שעה שלמה. טוב, מפגש הבא, עוד שעה שלמה על יהודית ודמוקרטית. ואחרי זה הוא אמר, לך לשותף שלי פה, הוא יסגר אותך את התנאים, וגמר. אז הנושא הזה ממש ממש בער בו. עכשיו, אני במאמר שלי בספר, לכבוד הספר, מצאתי מאמר מאוד מעניין של הוגה דעות בשם לאו שטראוס, שאמר שכל הקיום המערבי, זה במישור הפילוסופי, כל הקיום המערבי זה מתח בין אתונה לירושלים. שירושלים זה אמונה באל אחד, ואתונה זה הפילוסופיה, חוכמת הידע. ולאו שטראוס אמר שהמתח הזה הוא בלתי פתיר. אי אפשר לפתור אותו. אבל זה לא דבר טרגי, כי הוא אמר לאו שטראוס שהמתח הזה זה סוד הקיום והחיות של החברה המערבית כולה. כי אם אתה אדם חילוני שמאמין באדם, אבל אין לך את מורא אלוהים, אתה יכול להגיע לפשיזם. דת הופכת אנשים להיות קצת יותר צנועים. ואם אתה אדם דתי שאין לו את המחויבות לערכים הומניים, אתה מקבל פונדמנטליזם, שגם זה לא טוב. ובעצם ההתקדמות של התרבות המערבית ניסתה כל הזמן ליישב או להתקדם או ליצור פשרות או ליצור פתרונות עם שני המתחים האלה. עכשיו, במידה מסוימת הפרויקט של יהודית ודמוקרטית גם כן מנסה למצוא את הדרך ללכת קדימה בין שני הכתבים האלה. והפוליטיקה מנסה למצוא את האיזונים, לא את האיזונים, את הפתרונות הפרגמטיים, הפתרונות המעשיים, בגלל שהכרעה חותכת של המתח הזה, שמיישבת אותו אחת ולתמיד, בלתי אפשרית. אז צריכים למצוא דגשים בין הדמוקרטית לבין היהודית, והעם היהודי לצורך העניין בפרויקט הציוני מתווכח על זה הרבה מאוד שנים, וימשיך להתווכח על זה הרבה מאוד שנים. אני לא אעלה פה, לא ארחיב פה בדברים, אבל בעצם זה דבר שהפילוסופיה כן מקרינה קצת על המשפט במובן זה, כמו שאמר פרופסור שפירא, השאלה היא באיזה שדה אנחנו נמצאים, כי בשדה הפוליטי מנסים למצוא את הפתרונות הפרגמטיים, או צריכים למצוא את הפתרונות הפרגמטיים, צריכים לצערנו אולי בשנים האחרונות המחויבות לפתרונות פרגמטיים אולי קצת יורדת, וכל אחד נהיה יותר ויותר דווקני במחנה שלו. אבל אחד התפקידים של המשפט במדינה יהודית ודמוקרטית זה כן לנסות לקדם את הפתרונות הפרגמטיים בכל מיני דרכים, אני לא אכנס כרגע לכל הפרטים. מי שירצה, מסתכל במאמר, אני מקווה שימצא בו עניין. אז לסיכום, כיוון שהשעה קצרה, תודה רבה לכולכם ותודה רבה למשפחה. אנחנו באמת ניגשנו לפרויקט הזה מתוך עירת קודש. כולנו ידענו בעצם שיעקב, חלום חייו, היה לכתוב איזשהו ספר גדול, בנושאים האלה אגב של מדינת החול, ההלכה והחול וכו' וכו', וממש קיווינו ופיללנו שהתוצר שבסופו של דבר נוצר היום באמת יכבד אותו, יכבד את העושר שלו, את האישיות שלו, את הרבגוניות שלו, את תחומי העניין שלו, את המחויבות שלו לאינטלקט, את המחויבות שלו להשכלה, ולכל הדברים שבעצם היו כל כך קרובים לליבו. אז אני מקווה שהספר עושה לו צדק, ולו במעט,
כי באמת הוא נגע בחיים של כולנו, וזה גם הזמן להודות לחבריי האורחים וגם לאורחי המשנה שכבר גם כן הודו להם כאן בצורה ראויה ביותר, מה שאבי אמר, מה שחיים אמר. אז תודה רבה לכולם, וניפגש בכנס הבא. תודה רבה.